פינוקיו שמי, פינוקיו שמי. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? אני יורד מן החוטים, אני כבר ילד אמיתי כמו כל הילדים. כמה טוב לחיות ולהיות ילד שאוהב את העולם, והעולם אותו אוהב מכל הלב. פינוקיו שמי. בבית הזה גר סבא ג'פטו. סבא ג'פטו הוא נגר, נגר מאוד מיוחד. הוא אוהב לעשות בובות עץ. בבית הזה גרה גם שולמית. שולמית, חתולת הבית, אוהבת לישון, לאכול ולהתפנק. בבית גר גם ניקנור הנקר. כל היום הוא מנקר בעצים ומחפש תולעים. ניקנור אוהב מאוד את סבא ג'פטו. בוקר טוב, שולמית, מה שלומך היום? יום יפה היום. הגידי כבר בוקר טוב לסבא ג'פטו. בוקר טוב, סבא ג'פטו. היכנסי הביתה. שולמית, למה את לא הולכת עם סבא ג'פטו? אין לי כוח לטק-טק של הפטיש שלו. סבא ג'פטו עובד? ומה את עושה? רק ישנה ואוכלת, אוכלת וישנה. היום הוא יום מיוחד לסבא ג'פטו. הוא החליט לעשות בובה חדשה. את הבובה הזאת הוא לא ימכור, הוא ישמור אותה לעצמו. זה בול עץ באמת חזק ויפה. סבא ג'פטו עובד. והנה בא האדון בנימיני. יש לו עבודה בשביל סבא ג'פטו, אבל סבא ג'פטו לא שומע אותו. סבא ג'פטו? סבא ג'פטו, זה אני בנימיני. סליחה? בוקר טוב, ג'פטו. שלום לך, אדון בנימיני. חיפשתי אותך. יש לי עבודה בשבילך. עבודה חשובה, חשובה מאוד, וגם דחופה מאוד. רק אתה, ג'פטו, יכול לעשות אותה. אנא, בוא איתי עכשיו ואראה לך מה צריך לעשות. מצטער, היום אני עושה בובה. בובה? מתי תגמור אותה? מתי? עוד היום? תוכל לגשת היום? אולי. ועכשיו לעבודה. תודה רבה. להתראות, ואל תשכח. שולמית, שולמית. שולמית, את עדיין ישנה? את יכולה לנחש מה סבא ג'פטו עושה היום? שוב בובה. אני חושב שהוא עושה עוד בובה מעץ.
אני רעבה. מה? אני רעבה. טוב, טוב, שולמית שלי, הבנתי. רק רגע, טוב? תכף אתן לך משהו טעים. מה זה? מה שמעתי? הנה שולמית, בתיאבון. תודה. אני כבר באה. סבא ג'פטו איש חרוץ, עובד מן הבוקר עד הערב. נעשה לו נעליים שלא ילך יחף. נעשה לו ברכיים שיוכל להתכופף. ושערות שלא יהיה קרח. כובע שלא יתקרר ברוח. עיניים גדולות לראות שהעולם יפה. וחיוך עליז לצחוק מלוא הפה. בוא, בוא, הו הו הו, שמאל ימין רין טין טין, ימין ושמאל ולא ניפול. 1, 2, 3, נעמוד על הראש. ננסה עוד ועוד ונוכל לעמוד. הביטי שולמית, הנה חבר חדש בשבילך. אמרי יפה שלום. לא רוצה. הוא יגור איתנו, בבית שלנו. אתם תהיו חברים? לא רוצה. בוא, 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 הו, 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 שמאל ימין רין טין טין. אל תתקרבי, אני בועט. ימין ושמאל ולא ניפול. די, סבא, מספיק כבר. סליחה? זה אני מדבר אליך. אתה? מספיק עם זה. הריקודים האלה מעייפים אותי כל כך. מה? בשביל מה כל החוטים האלה? אני יכול ללכת בעצמי. אני לא צריך חוטים. הם מפריעים לי, אני לא יכול לזוז. מי אתה? מה אתה? בובה או בוב אדם? אני רוצה ללכת לשחק. אתה מרשה לי, סבא? סבא, תראה, אני יכול לרוץ בלי החוטים האלה. בוא, הראה לי. אני כאן. כאן, סבא, כאן. יותר לאט, ילד, אתה שומע? זה מסוכן. אל תדאג, סבא, אל תדאג. הוא בורח. אל תברח. חזור. אתה הבן שלי.
אתה רוצה להיות הבן שלי? אתה רוצה לגור איתי? או, זהירות! רד משם! זה מסוכן! רד משם! היזהר! איזה נוף נפלא פה מלמעלה. רואים כל כך הרבה. הופלה! הופ! מי אתה? אתה מפריע לי. אני ניקנור. מדוע אתה מרגיז את סבא ג'פטו? רד מפה. בשבילך זה מסוכן. זוז ממני. אם לא תזוז, גם אתה תיפול. אני לא אפול. אני אראה לך. אל תנקר אותי, נקר. אני לא אוהב משחקים כאלה. אז בוא נשחק תופסת. תפוס אותי. חזור! בוא הנה! אני לא יכול לתפוס אותך. אוי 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 אוי. אתה בסדר? אוי מסכן, מה קרה לו? אוי, אוי, מה יש, בני? אוי, זה כואב. אוי, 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 בוא כבר. הנה, שתה קצת מרק. סבא, אתה באמת יכול לתקן אותי? ודאי. אתה יכול לתקן את היד שלי? אל דאגה. יש בה רק סדק קטן. היא תהיה בסדר. אני לא מבין. אתה סתם מרחת איזו משחה מוזרה וקשרת את היד בסמרטוטים. אתה צריך לשכב בשקט ולנוח, והכל יסתדר. שתה את המרק. אני הולך לעבודה. מה? אתה תנוח עד שהפצע יתרפא. אבל סבא, אני רוצה לבוא איתך. אל תעזוב אותי לבד. לא תהיה לבד. ניקנור ישמור עליך. אני הולך אל בנימיני. אני בא איתך. לא רוצה להיות לבד. אמרו לך לשכב במיטה. חכה לי, סבא ג'פטו. אני רוצה להיות איתך. הישאר עם ניקנור. אם לא תיקח אותי, אני אעלה שוב על הגג. אסור, אסור, אני לא מרשה. עזוב אותי. אסור. סבא ג'פטו אמר לשכב ולנוח, נכון? אבל למה? אני מרגיש מצוין ואני רוצה לשחק. והנה באים שני השובבים שלנו, השועל שמשון והחתול יובב. מזמן לא היינו שבעים כל כך. הארוחה הייתה טובה. אכלנו הרבה בשר. נכון, יובב? לא כל כך. אני מוכן לאכול עוד תרנגולת. שקט. תסתכל לשם. אתה רואה משהו? לאן? לא רואים. לשם. תסתכל היטב. סבא ג'פטו הטוב. הזדמנות של ממש. קדימה. הצילו. הצילו. אנחנו רעבים. הצילו. הצילו. אני כל כך חלש. כבר שבוע לא אכלנו. רעבים. כמה חבל שלא הבאתי איתי אוכל. אבל נדמה לי שיש לי בכיס כמה מטבעות כסף. כסף זה טוב. קנו לעצמכם משהו לאכול. אל תיגע. זה אתה שמשון ואתה יובב. אני מכיר אתכם. אתם שוב רימיתם אותי. נכון. סידרנו אותך. סידרנו אותך. להתראות סבא ג'פטו.
סבא ג'פטו אמר לשכב לנוח, אבל פינוקיו רוצה לעשות משהו. הנה הבית קצת הפוך. פינוקיו רוצה לסדר אותו. טוב, אני אנקה את הכל. לאסוף שברים, להדיח כלים, לספוג את המים, לעבוד בידיים. יופי! הבית כל כך מוזנח ומלוכלך. אכן הפתעה לסבא, אני אנקה. אם אעבוד בכל כוחי, כל הבית יהיה נקי. במטאטא מכים חזק, יצא, הלך כל האבק. שולמית, מה הוא עושה שם בפנים? כל כך הרבה אבק. אני חושש מאוד ששוב הוא עושה לנו צרות. אני בטוחה, ואני לא מבינה מדוע ג'פטו עשה לנו אחד מפונק כזה. ג'פטו את היד שלי הדביק. עכשיו אני יכול לשטוף ולהבריק. לשטוף ולהבריק? אני מנקה ומצחצח. סבא ג'פטו יהיה שמח. הוא באמת עובד ברצינות. אולי הוא נחמד יותר משחשבנו. אני אף לראות אותו. עכשיו החדר ממש נקי. סבא ג'פטו ישמח מאוד. פלא פלאים, הוא עובד כל כך קשה. הדלת. יופ! איך אתה מעז לעשות לי דבר כזה? שובב שכמותך. אני מצטער, אבל את אשמה. עצלנית אחת. מה? איי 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 איי, זה מתחיל להיות רציני. הפסיקו שניהם. כשרבים, לא שמים לב לפעמים לסכנה. שרפה! הפסיקו שניכם! כל הבית עולה באש! שריפה! שריפה? כל הבית עולה באש? צריך לכבות אותה מהר. אבל איך? מים! תביאו מים! מהר מים! הרבה! בואי שולמית! ככה זה, בשעת סכנה שוכחים את המריבה. כולם עובדים יחד. כן, להרים, מים, לקפוא, מים, כן, טוב, יופי.
אש, סכנה. לא אותי, אל תחבו אותי. כשסבא ג'פטו מגיע סוף סוף, כבר אין שריפה. אבל הבית שוב קצת הפוך. שלום, סבא ג'פטו חזר הביתה. מה קרה כאן? שלום סבא ג'פטו. ברוך הבא הביתה. ראה מה קרה. אני ניקיתי את כל הבית. ניקיתי והברקתי ומרקתי וצחצחתי. הכל נשרף באש. נשרף באש, אתה רואה? ספר הכל מן ההתחלה. עבדתי וניקיתי ומטאטא נפל ופתאום פרצה אש בכל הבית, ואז הבאנו מים, הרבה מים, וכיבינו את האש. כולנו עבדנו יחד. ועכשיו כבר אין שריפה, אבל הבית לא נקי. אל תכעס, סבא ג'פטו. זה לא היה בכוונה. הוא ילד טוב. הוא באמת ילד טוב, אבל הוא עדיין קטן, ולפעמים הוא עושה שגיאות. אני צריך למצוא שם בשבילך. שם? כן, שם. צריך שם. לכל אחד יש שם, כדי שידעו מי הוא מי. איך נקרא לתינוק המפונק שלנו? אבל אני כבר לא תינוק, נכון סבא ג'פטו? רק קצת מפונק. קצת ולא הרבה, נכון? יש לי רעיון. ומה דעתך על השם פינוקי? פינוקיו. יפה. נקרא לך פינוקיו. פינוקיו? קוראים לי פינוקיו. איך קוראים לי? אני יודע, השם שלי פינוקיו. שלום פינוקיו.